שלום. עונה, כמה סוגים של קרמיקה. איך אני בוחר עכשיו סוג קרמיקה? קודם כל, ברוך הבא. תירגע, הכל בסדר, זה לא כזה קשה לבחור ריצוף. מה הסגנון שלך? כפרי, מודרני, מבריק, מה אתה אוהב? וואלה, אני אגיד לך את האמת, אחי, לא מבין בזה כלום. אני משפץ את הבית, האישה אמרה לי, לך תבחר קרמיקה, היום צריכה לבוא. אנחנו לא מבינים בזה שום דבר. אין בעיה, אחי. בוא נעשה סיור קצר ונבחר לך את האריח שהכי מתאים לך. בוא. זה ריצוף 1.20 על 1.20, מבריק, ספרדי, איכות הכי גבוהה שיש. בוא נעבור הלאה למקלחות. עכשיו נראה לך כמה אופציות למקלחות. לפי דעתי הגוון הזה זה גוון שאמור להשתלב לך למקלחת עם הריצוף של הבית. כמובן אנחנו נבחר לו גם עכשיו לריצוף לרצפה. לגוון כזה למקלחת כזאת אני הייתי הולך על משהו יותר חמים, לדוגמה דמוי פרקט לרצפה. יכול להשתלב מאוד מאוד יפה. כמובן יש מיליון אופציות. לדוגמה, דמוי פרקט שמשתלב כרצפה. זה כקירות, אפשר להוסיף גם קיר כוח מיוחד. זה אריח, משלים הבחירה שבחרנו, משתלב כקיר כוח במקלחת. אפשר לשים אותו או במקלחון, או מאחורי מכל ההדחה, או מאחורי ארון אמבטיה. דמוי פרקט עץ מחורץ, יש לו המשכיות מאוד מאוד יפה. כל החיבורים הם מתחברים וזה מגדיל את המקלחת, מרחיב אותה. תשמע, אני אגיד לך את האמת, אחי, זה מאלף, אוקיי? כל מה שהראית לי פה, גם זה יפה. אבל באמת, אחי, אם אני אסביר לך עכשיו, בטח זה ייקח איזה שבועיים, איזה חודש, וגם זה בטח יקר, אחי, אז נראה שאני אוותר על זה, אחי. תודה רבה לך. אחי, אין לך מה לדאוג. כל מה שיש בחנות, במלאי. קנית עכשיו, קיבלת עכשיו. ובמחיר, הכי טוב שתמצא. בהתחייבות.